tamako. Biale takahar. Bishiva shelemala. Bishiva shelemata. Anu matirin nitpalel. Ima varyani. Amen. שתחדש אלינו שנה טובה ומתוקה. אמן. נו, תמר, יש משהו חדש? לא. לא היית פה חודש ימים, בטוח שיש משהו חדש. אמא, אין שום דבר חדש. זה לא סוד, את יכולה לספר לכולם. על מה את מדברת? על הבחור. מה את יודעת? שזה היה אחד. ואני באמת שמחה שסוף סוף מצאת אותו. אבל למה אנחנו האחרונים שצריכים לשמור על זה? זאת תמורתך. זאת כפרתכן. זאת התרנגולת תלך למיטה ולשחיטה, ואתן תיכנסו לחיים טובים וארוכים ולשלום. אתה אדוני אלוהינו מלך עולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דור חמץ. אומן. אי אפשר לראות ככה כלום. בשביל זה יש נר. על התשובוס ועל המלח... מלחמוס שעשיס על אבוסנו בימים ההם בזמן הזה. כל רעיה בגדובה היו לה לאויבים. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה. היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח.